תארו לעצמכם ולו לרגע שאף אחת לא הייתה מתלוננת נגד סילבן. אם אף אחת לא הייתה מתלוננת נגד סילבן, אז מוזס או שלום? בקיצור, כל מה שאין לכם בבית. אם מוזס אז לא משנה. אם שלום, אז הבטחתם יונה או בצבא עם הנשק? הולכים פה על הקבר. אם הבטחתם יונה אז לא משנה. אם בצבא עם הנשק, אז צרור או בודדת? אל תתחתני עם פוליטיקאי. אם צרור אז לא משנה. אם בודדת, אז מחכה לו או חוצה את הכביש? אני גאה, זה עושה לי טוב. אם מחכה לו, זה עניין של זמן. אם חוצה את הכביש, זה בטח עניין של מזומן. תמיד הוא אומר, התחתנתי איתך בגלל הכסף.